נעמי חלוץ אמר שחוזר לנו אחרי 7 שנים של הפסקה מוזיקלית עם סינגל חדש שהלחין לו מי שהביא לנו את הפרויקט של רביבו, רביב במנחם. קבלו את נעמי חל בסצנה היהודית. מלא לבן כמו שופר, שתי חיי הכוכבים ושערה מפוזר. היא יפה על גופה, רק אותו נתיבד, ועדי על צוואר שהכינה לבד. שלום לנועם מיכאל. אהלן. ברוך הבא לסצנה היהודית. אתה זמר חתונות בדרך כלל, ועכשיו אתה עושה צעד משמעותי. אתה מבקש מאנשים שהלחינו לך שיר, שיכתבו לך שיר, ואתה יוצא לדרך עצמאית. נכון. בעצם עד היום כל הקריירה שלי נסבה סביב מוזיקה חסידית, מוזיקה לאירועים, לשמחות. אני מנסה עכשיו לפנות לדרך חדשה, אני חושב שדי הבשלתי עכשיו כל אומן צריך לעבור כמה שלבים עד שהוא עושה כל מיני כיוונים. ועכשיו בעצם אני מנסה לעשות דרך של להקליט כמה שירים, דיסק בעצם, עם שירים ישראלים, שירים שמדברים לכל הקהל, ומעבר לשמחות שאני נמצא בהם ביום יום, בחתונות, באירועים. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני, לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. אתה גם בוגר להקת הרבון הצבאית? עד כמה זה קידם אותך? זה המון ניסיון, המון ניסיון על הבמה. אני חושב שכל זמר, ובפרט אצלי, אני יודע, כל הזדמנות שיש להופיע ולעלות על הבמה עם מיקרופון ולשיר, אם זה במסגרת צבאית, אם זה אחר כך בהופעות, באירועים, זה רק עושה טוב ומשרת בעצם את המטרה, להיות כמה שיותר מקצועי. ביום יום אתה מתפרנס משהו אחר לגמרי, מנהל לוגיסטיקה בבית החולים שיבא בתל השומר. נכון. למדתי לוגיסטיקה, גם תואר ראשון וגם תואר שני. אתה יודע, יש את השגרה, שזה עבודה יומיומית. ואני חושב שהרבה אנשים משלבים כל מיני תחומים ביחד. וגם שתהיה יציבות, אז בחרתי גם במקצוע כזה. וזה משאיר לי את המוזיקה גם כמקצוע וגם ככיף. זאת אומרת, תמיד ליהנות ממנו, תמיד לאהוב את הדבר הזה, ולא רק כעבודה נטו. סף דלתך הולך איתך באש ובמים פותח בך עוצם את העיניים ויודע את פה בשבילי מכל אחד אחר הולך איתך באש ובמים לא צריך לחשוב פעמיים את השביל שלי הולך ולא עוצר כל השאר כבר הסתדר. בישו במים, השם שתפס אותי בשיר הזה, זה מי שחתום עליו, על הלחן, רביב מנחם. מי שמוכר לכולם מהפרויקט של רביבו, איך נוצר החיבור ביניכם? היה את השיר אחד ששמעתי, שאמרתי, זה לא מזרחי, זה לא יום תיכוני, ואני חייב להגיע אליו. עשיתי ככה חיפוש מהיר, הגעתי אליו, דיברנו, ואז ככה מכימיה שנוצרה, הוא אמר, יאללה, אני אלחין לך שיר. סינגל שמדבר על האהבה שלך למוזיקה. מישהו אחר יכול לפרשן את השיר הזה כשיר אהבה פשוט. נכון. תשמע, היתרון הגדול בטקסט ומילים כאלה, וזה הגדולה, אני חושב, של הכותבת, של עינת, שכל אחד יכול לפרש את השיר הזה בכל צורה שהוא לוקח את זה אליה. אני לקחת ובחרתי את זה כלמוזיקה, שזה בעצם מה שאני משדר ומה שאני רוצה. ברור שבשמיעה ראשונית אנשים יגידו, וואו, שיר אהבה. מה זה השיר הזה? כמו שאתה אומר. אבל ברגע שקצת מעמיקים, אני חושב שהגדולה זה הפשטות של המילים, כמה עומק יש בהם. אני נכנס בו בידיעה מושכלת שזה עולם לא פשוט בכלל, באש ובמים. למרות כל זה, אני שם את הכל בצד ואני אומר, הכל מתגמד לעומת החוזק הזה של אהבה למוזיקה של העשייה. נועם מיכאל, תודה רבה שבאת לסצנה היהודית. בחלון יש סתם, אחת עכשיו זורחת בי, שוב לא אעזוב אותך, מתחמם באור שלך. בבוכייך אשחק
כילד מאושר, כל מה שמעבר לך כרגע מיותר.